Masha! היי, מה קרה? מה קרה? Masha! שלום. פרופסור אלכסייביץ'. נכון. אני אספר לך הכל. אם קוסט היה פוגע בעצמו באופן רציני, אני לא הייתי ממשיכה לחיות. אפילו רגע אחד. אבל אני אמיצה. אני החלטתי. אני הולכת לעקור את כל האהבה הזאת מתוך הלב שלי. לעקור מהשורש. ואיך? וכיצד? אני מתחתנת. טם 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 טם. אני לא מבין את החוכמה. ומה החוכמה? לחכות שנים, לחכות. החוכמה באהבה נוחזרת. מספיק. כשאני אתחתן, לא יהיה לי זמן לכל האהבה הזאת. הדאגות החדשות ימחקו את הישנות. חוץ מזה, שלא יזדבר לי, לא? לא! בוא נשתה! זה מוגזם. טוב, נשים שותות. נשים שותות. לא כולם בגלוי כמוני, אבל כולן שותות. בעיקר וודקה, או קוניאק. אתה בן אדם פשוט, צר לי שאתה עוזב. גם לי לא כל כך מתחשק לה. אז תבקש ממני להישאר? לא. עכשיו היא לא תישאר. הבן שלה מתנהג בצורה מאוד מוזרה. לא מספיק שהוא ניסה להרוג את עצמו, עכשיו הוא מאיים עליי. מה? מסתובב ומפזר את הדרשות האלה שלו על צורות חדשות. הרי יש מקום לכולם, גם לישן וגם לחדש. למה לדחוף? לא טוב לו על הלב. זוג. יש לי רק כפון אחד ביד. ואני חשבתי אם להיות שחקנית, אם רק מישהו היה יכול לייעץ לי. דינג דונג, בסוף אי אפשר לייעץ. אנחנו לבד. כן. וכנראה שלא ניפגש יותר לעולם, פרופסור אלכסייביץ'. תהיה מוכן לקבל ממני את המדליון הזה?
מצד אחד חרוט השם שלך. מתנה נהדרת. ומצד שני, חרוט ציטוט מאחד הספרים שלך. אם אי פעם יהיה לך צורך בחיי, פשוט בוא וקח אותם. תזכור אותי. ודאי שאזכור. בשמלה לבנה, שלרגלייך מונח שחף. תשאיר לי עוד קצת זמן לפני שאתה הולך. מצליחה לבכות. בצל. אמא? כן, בן? תחליפי לי תחבושת. את עושה את זה הכי טוב. זה נראה כמו טורבן על הראש שלך. אתמול נכנס מישהו ושאל מאיזה מוצא אתה. או, יופי, ממש לא נשאר כלום, רק סימן קטן. בן, אתה תבטיח משהו לאמא? אתה לא תשחק יותר פיו שאני לא אהיה פה, כן? לא, מה פתאום? זה סתם היה רגע של ייאוש מטורף. אני איבדתי שליטה. זה לא יקרה שוב. סיימת? אמא, חוץ ממך לא נשאר לי אף אחד יותר. את יודעת, אמא, בזמן האחרון אני אוהב אותך מכל הלב, כמו שהייתי ילד. רק, אמא, כן. תגידי, למה את נותנת לעצמך ליפול תחת ההשפעה של האיש הזה? אמא? אתה לא מכיר אותו, קוסטיה. הוא אישיות עם נפש אצילית. כן? כן. הנפש האצילית שלו לא מפריע לו לברוח. הוא עוזר, כמו שפן. תגיד. איך, קוסטיה. אני באופן אישי ביקשתי ממנו לעזוב. נפש אצילית. הנה את ואני כבר על סף ריב בגללו. והוא בינתיים צוחק עלינו בסלון. צוחק עלינו? חרבות?
מטפח את נינה. מנסה לשכנע אותה סופית שהוא גאון. אתה נהנה לומר לי דברים מרגיזים, אבל יש הרבה כבוד לאיש הזה, ואני מבקשת שתדבר עליו בכבוד בנוכחותי. כן? אז לי אין כבוד לאיש הזה! הספרים שלו עושים לי בחילה. את רוצה שגם אני אחשיב אותו בתור גאון, אבל אני מצטער, אמא. אני לא יודע לשקר! זה קנאה. אנשים עם כישרון קטן ויומרות גדולות. כל מה שהם יודעים זה ללגלג על אנשים עם כישרון אמיתי. כישרון אמיתי. אז לי יש יותר כישרון מכולכם אם כבר מדברים על זה. אתם השתלטתם על כל עמדות המפתח באומנות, ורק מה שאתם עושים נשמע לכם לגיטימי. כל דבר אחר אתם מדברים. מספיק עם השטויות האלה, קוסטיה. אז אני לא מוכן להכיר בכם, לא בך ולא בו. אוונגרדיסט בגרוש. לכי לתיאטרון השבע והמדושן שלך, ותשחקי במחזות העלובים והטפלים שלך. אני בחיים שלי לא שיחקתי במחזות כאלה, ואתה יודע את זה, אתה תעזוב אותי בשקט. לא מסוגל לכתוב מערכון אחד נורמלי. שרלטן זעיר בורגני מקייב. קמצנית! אפס! אוכל חינם. אם רק היית יודעת, היא לא אוהבת אותי יותר, ואני לא יכול לכתוב יותר. כל החיים שלי נגמרו, אמא. טוב, קוסטיה. קוסטיה, לא לבכות, קוסטיה. קוסטיה. אמא תדאג להכל. אני אקח מכאן את ריגורים ונינה תחזור לאהוב אותך, בסדר? כן, אמא. כן, אמא. כן, אמא. רק אמא, תרשי לי לא לראות אותו יותר. אני לא יכול יותר. נו! נו! סיימנו לריב, קוסטיה. לא רבים לכם טריגורים? מי אלה טוב